אנחנו ממשיכים למרואיין הבא שלנו, השופט עודד מודריק. שלום לך כבוד השופט, בדימוס אני מבין? כן, שופט בדימוס, שופט בדימוס. סגן נשיא בית המשפט המחוזי תל אביב בדימוס. כן, אני עוד זוכר את השם שלך על הלוחות של בית המשפט כשעבדתי כעורך דין. תראה, אנחנו נמצאים היום באמצע מלחמה והמצב הוא לא פשוט. ואנחנו רואים גם בנאום של ביידן, מצד אחד הוא היה מאוד מלטף, אבל היה משפט אחד שהקפיץ הרבה מאוד אנשים. במשפט הזה הוא אמר, וישראל חייבת לשמור על חוקי המלחמה. האם ישראל שומרת על חוקי המלחמה לאורך השנים, או שמא יש תוספת ישראלית שלא נמצאת בחוקי המשפט הבינלאומי, ומישהו, עכשיו שכולם יודעים, מישהו הוסיף אותה, את התוספת הזאת. האם תוכל להחכים אותנו בעניין הזה? בעיקרון מדינת ישראל משתדלת לשמור על מה שאתה קורא חוקי המלחמה, בין היתר מפני שזו מדינה בת תרבות, זה לא חבר חיות אדם. אבל אני לא חושב שהמשפט הבינלאומי מגביל אותנו יתר על המידה. זאת אומרת, זה לפעמים עניין של פרשנות, אבל בטח בנסיבות הנוכחיות, אנחנו יכולים לפעול במידה רבה מאוד של חופשיות, גם לאור כללי המשפט הבינלאומי. אם אתה רוצה, אני אסביר את הנקודה הזו. כאילו את מה שנראה הקושי המרכזי, שבעיניי הוא קושי לא גדול, אולי אפילו לא קושי בכלל. יש שני כללים בסיסיים. הכלל הבסיסי האחד הוא שלמדינה, כמו לכל אדם, יש זכות להגנה עצמית. וברגע שמישהו תוקף אותך, מותר לך להשיב מלחמה שערה, ולרדוף אחרי התוקף ולהרוג אותו. על זה למעשה אין ויכוח. הכלל הבסיסי השני הוא שלא הורגים חפים מפשע, שאתה לא מכוון את הירי שלך לעבר אנשים שאתה יודע בבירור שהם לא מעורבים. יש כל מיני בעיות ביניים שלא ייכנס אליהם, המעמד של הטרוריסטים האלה, האם הם אזרחים או חיילים או לוחמים בלתי חוקיים, זה לא משנה כרגע. עכשיו, יש לכאורה סתירה בין א' לבין ב', כי אם הטרוריסטים מגנים על עצמם באמצעות חומה אנושית חיה שלא מעורבים, כדי לפגוע בהם ולממש את הזכות להגנה עצמית, אתה צריך לפגוע בחפים מפשע. על זה אומר המשפט הבינלאומי שאין זכות להגן על עצמך באמצעות חפים מפשע. הגנה כזו לא מונעת מן היריב שלך, כלומר מאיתנו, לפגוע בך ותוך כדי כך גם בחפים מפשע. אלא מה המגבלה? המגבלה היא של פרופורציה. אם אתה רוצה להשיג יעד מסוים, ולצורך העניין נגיד יש איזה מחבל בודד שמסתתר אחרי חומת מגן אנושית, והיעד שלך הוא לתקוף איזה מפקדה, אז אתה לא, אסור לך לכאורה לפי עקרונות המשפט הבינלאומי ולפי כל עיקרון נורמלי שהוא לפגוע בו. אבל אם המטרה שלך, וזו המטרה כרגע, היא לחסל את החיזבאללה מראשון ועד אחרון, לא חמאס, חיזבאללה, כן. חמאס, מהראשון ועד האחרון, אז אין שאלה של פרופורציה. מה גם שאתה אומר לאנשים, מי שרוצה להגן על עצמו, שיסתלק לדרום עזה ונגמר העניין. אחרי זה יש בעיות שהתעוררו כאשר ניכנס קרקעית, רגע, לפני שתמשיך, כי אמרת פה אמירה גדולה, בואו נדגיש אותה, שהצופים יבינו בדיוק מה אמרת. אמרת, תראו, במצב שעומד מולנו, קודם כל תיאורטית, הרי יש כאלה שאומרים שדיני הלחימה לא חלים עליהם, כי הם לוחמים לא חוקיים וכו'. לא, אמרת, בוא נניח את זה בצד. בסדר, נזרום איתך בעניין, אבל גם אמרת שברגע שמטרת המלחמה המוצהרת, והיא מקובלת על העולם הנאור, מדינות העולם אפילו גם הסכימו, כן? שהמטרה היא השמדת חמאס. ואתה מאפשר לאוכלוסייה לעבור דרומה,
ואתה כרגע מתרכז בצד הצפוני, שזה רעיון מאוד חכם שפתר הרבה בעיות משפטיות פה, למעשה אחרי ההכרזה הזאת, ואחרי שזוהי המטרה של המלחמה, ברגע שהדבר הזה מתבצע, ונתנו להם כבר הרבה יותר מ-24 שעות שהודיעו להם שהם צריכים לעבור דרומה, למעשה צה"ל משוחרר לתקוף על מנת להשמיד. כן, כן, רק בסייג אחד, שהוא תוקף בידיעה שהוא תוקף משהו שמסייע לו להשיג את המטרה, את מטרת המלחמה שלו. כן, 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 לא הרג לשם הרג, אנחנו בני אדם, כן, בסדר. כן, לשם הרג זה לא, אבל אם צריך לפגוע באיזשהו מקום כדי להשיג את יעד המלחמה, המהלך שנקטנו בו של אפשרות לברוח וכולי, הוא בבחינת די ויותר. רק עוד הערה קטנה אחת, העובדה שהם לא מקיימים את דיני המלחמה לא משחררת אותנו, אבל זה פרט קטן כמובן. לא, אבל יש אמירה, התראיינה פה עורכת דין תותחני, מומחית גם כן לתחום הזה, שהיא דיברה על הנושא של אם בכלל צריך להתייחס אליהם כלוחמים חוקיים, הזכרת את המעמד הזה, נכון, אבל בוא לא ניכנס. זה נכון. בוא לא ניכנס לשם, בוא לא ניכנס לשם. אני יכול להסביר את זה, זה פשוט מאוד, אבל לא חשוב. כן, אבל לא, אוקיי, אני קיבלתי את האמירה שלך, שנניח את זה בצד. אבל עכשיו, בעצם אתה אומר, ההחלטה הזאת, לשלוח דרומה את האוכלוסייה, לאפשר לה לנוע דרומה, שחררה את צה"ל, אבל לא שחררה אותו תהרוג סתם, אלא לתקוף. אבל אתה יודע שהמציאות שאנחנו עומדים מולה בעזה היא עיר תחתית. עיר תחתית שיושבת מתחת לאדמה, ולמעשה כניסה, ולפי אנשי הצבא, אנשי המקצוע, אומרים, תקשיב, אין לטהר את עזה, את צפון עזה, בלי להכניס כוח קרקעי. עכשיו, כשכוח קרקעי נכנס, עכשיו תסלח לי שאני טיפה מדבר כמו חייל גולני, כמו הייתי חייל גבעתי, כן, אבל כשאני נכנס לעזה, ויש חרכים פה באדמה, שם באדמה, הם הכינו לי הפתעות. עכשיו, כדי לשמור על חיי אדם במלחמה הזאת, כדי לנצח אותה, צה"ל לכאורה יצטרך להפציץ ברמה של רחוב. הוא צריך לעשות מסך אש מתגלגל, שאת כל הדרך שלו לחסות באש, יהיה שם מי שלא יהיה. כן, זה לפי ההשקפה שלי מותר. נכון שבימים אחרים, מדינות רבות, גורמים רבים בעולם היו אומרים זה לא פרופורציונלי. היום יש לנו גם יותר גיבוי, אבל מבחינה פנימית אני יכול כמשפטן להסתכל לגנרלים שלנו בעיניים, לחיילים שלנו בעיניים, ולהגיד להם, מה שאתם עושים, חוקי לגמרי. כן, אני רוצה לשאול אותך שאלה, איך אומרים, הרמה להנחתה זה שלך, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. יש הטוענים שיש משפטיזציית יתר, שבעצם הגבילה את צה"ל במהלך השנים, ואולי גם הקשתה עליו לעשות את העבודה. האם אתה מזדהה עם האמירה הזאת? אם כן, למה? ואם לא, אז גם, תשמח שתסביר. כיוון שאני יוצא של המערכת הזו, המערכת המשפטית של הצבא, עשרות שנים שירתתי, ואני יודע איך הם מתפקדים ומה הם עושים, אז זו אמירה לא נכונה. המערכת המשפטית, הייעוץ המשפטי של הצבא, עושה הכל, כדי לאפשר לצבא למלא את הייעוד שלו, ומתעל אותו בדיוק לאותן מגבלות שאני הצגתי כרגע, ולא מעבר לזה. יש רק דבר אחד שהציבור צריך להבין אותו, וזה החשש מפני העמדה לדין בבית הדין הבינלאומי בהאג, לדין פלילי, שמתקיים כאשר מדינת ישראל נותנת חופש פעולה מלא ללוחמים, למפקדים, למנהיגים, בלי דין וחשבון ובלי לבדוק כל מקרה כדי לראות את ההצדקה שלו. במצב דברים כזה, לפי החוק, תסכים לו או לא תסכים לו, לפי החוק הבינלאומי, כל מדינה יכולה לקחת את so called פושעי המלחמה ולהעמיד אותם לדין. כדי להימנע ממצב כזה ככל הניתן, כי יש מדינות שמה שלא נעשה ינהגו בדיוק כפי שאמרתי, אבל כדי להימנע ככל הניתן מזה, בודקים כל אירוע וגם חושבים ככל הניתן לחשוב מראש על האירוע כדי להימנע ממצב שבו יאמרו לנו אתם לא בדקתם, אתם לא הנחיתם, אתם לא הגדרתם שום דבר. התועלת של זה היא לא תמיד
טובה, אבל כן, בעובדה אין לנו עד היום הרבה אנשים שסבלו מידו של בית הדין הבינלאומי, או בכלל מהסמכויות הבינלאומיות שיש למדינות לשפוט לוחמים ומנהיגים ישראלים. אז לסיכום, הייתי אומר שהבשורה הגדולה בדברים שלך היא שלמעשה כעת הרעיון הזה, של לתת לאוכלוסייה את האפשרות לנוע דרומה, די שחררה את צה"ל מבחינה משפטית, כמובן עדיין צריך לתקוף אויב, לא סתם להפציץ, אלא שיש לזה מטרה מבצעית, אבל זה למעשה מבחינה משפטית די מאפשר לצה"ל לעשות את העבודה. נכון. תודה עכשיו, רבה. יש כל מיני פרשנויות לרבות שלי, נניח שאתה יכול לתקוף איזה בניין, לכבוש אותו, לא בהפצצה של אני לא יודע כמה טון על הבית, אלא בשליחת חיילים. ואתה יודע שנגיד, חס חלילה, חייל אחד מתוך הכוח שלך עלול להיפגע. האם זה נותן לך חופש פעולה לזרוק את הפצצה, להטיל את הפצצה, במקום לסכן את החיילים שלך? אז כאן ההשקפה האישית שלי, אם אני הייתי היום יועץ לרמטכ"ל, הייתי אומר, חייל אחד עדיפים מכולם. בדיוק, במיוחד אחרי מה שראינו, מה הכולם האלה יודעים לעשות. כבוד השופט עודד מודריק, אני מוכרח להגיד לך שהאמירה הזאת שלך לסיום, היא אולי האמירה הגדולה והחשובה ביותר מכל הרעיון הזה, ממש אמירה חשובה מאוד. אני רוצה להודות לך על כל הרעיון הזה. תודה רבה לך.